שדיברת עליו. לא יודע, אני לא בטוח איפה, אבל נכון, אבל זה איזשהו... זה מתקלם פקידים מאוד קטנים לעבוד, בתוך איזה שערה עבודה, בתוך המים נמוך, ולפי הסיפור שם, אז אני חושב את הכמות. אתה עובד עם זה? לא. למה אתה לא עובד עם זה? לא חושב שמישהו עובד עם זה. טוב, אם זה... בערבה, יש לי אחד הבא שעובד עם זה, רן... זה סגר. רן... חושבים שהם יכולים מלא? לא, חושבים. ואין לך צבא. ואין לך צבא. לא, יש לי מידן שקוראים. מה מידן? מידן. מה הוא עושה עכשיו? הוא ממהל אותם, בא אלינו איזה לקוח, הוא ממהל אותם לפי סוגים, סוג א', סוג ב', הוא ממהל לפי צבע? כן. הוא ממהל לפי צבע. מה הצבע המועדף? מה המועדף? כאילו איזה צבעים מועדפים? זה לא, אין פה... מה מועדף? הלקוח הזה רוצה בעיקר בחורות כאלה. אתה אוהב אותן גבוהות, אתה אוהב אותן שמנמנות, זה תלוי בלקוח. אתה אוהב אותן... נכון, את כולם. הלקוח הזה אוהב בעיקר אדום לבן ושחור אדום לבן. שהוא לקוח בעצם, אני לא יכול לראות, כולם אין לנו מה מזה. יש לנו אחד מהמוזר החדש, גרמניה, אנגליה, אנגלית. עכשיו, מניח שאני באמת המערכת שיודעת להגיד.